טוב, אז עכשיו שאני סיימתי שיעור פרטי וקראו לך עוגיות. אוקיי. אז עוגיות שהכנתי בהולדת חברה שלי, אכלתי מזמן, ואכלתי רק אחת כי נתתי בזאת ביס. אכלתי גם אחת כזאת לבנה. אוקיי. איזה פה זה שלד הזה? יאללה, בוא ניתן. אוקיי. וואו. הוא קצת הרוס. כבר גם מעלים במקרר. אבל עשיתי אותו בהשראת וויקד. אוקיי, עכשיו נעבור לזה. איך קוראים לזה? מומיה. מילת מומיה. וואו. עניין. אוקיי, הכל התפרק פה. וזה בסדר. וואו. בדרך כלל לא אוכלת כזה מתוק, אבל אין עלו לי. אוקיי. אינם סופר טעימות. אוקיי, אז עכשיו לרוח. וואי. אני הרסקתי איתה הרבה זמן במקרר. יאללה, ביס, מאיפה אני אקח? אקח מפה. לא, אני אקח מפה. וואו. הרוח טעימה. אבל כאילו פחות אהבתי עליה. והאחרון, לדעת הכי ריקידי. עכשיו איפה אני אקח? כי פה יש לי סוכריות, אבל בא לי גם מהשחור. אקח מכאן. וואו. אוקיי. וואו. אוקיי, אני אדרג. טוב, אז אני לא בטוחה אם אמרתי את המקומות, כי זה נוצר לי באמצע. אז, מקום אחרון, הוא היה לי יותר מדי שוקולדי. הלבן היה הרבה יותר טעים. אח שלי צועק. מקום שלישי, הוא היה סבבה מתוק בטירוף. שני שאהבתי עליו, אבל כמובן שמנצח הוא הדעה שהייתה מושלמת. טוב, הוא אומר לי גם על הזמן, אני חייב לעשות מים, מתוק מדי. ביי.